לפני שהיית. אני חשבתי שהבורא זה שרוצה את הכל, לא האחדות עצמה. כאילו אני בשלב הזה מבין שהבורא הוא זה שרוצה את הכל, זה טוב. אז תזכור דבר אחד, כל הגדרה, הבורא רוצה את הכל, זה עדיין הגדרת תהליך בתוך זמן, עדיין יש בזה נפרדות של הבורא, רוצה את הכל, אז זה לא יכול להיות ראשון. הבורא רוצה את הכל פירושו מציאות שיש בה כמה ישויות, אז זה לא יכול להיות ראשון. למה? הבורא רוצה את הכל, יש משהו שהוא לא הבורא, אז זה לא הראשון. לא. הבורא רוצה את הכל, מה זה את הכל? כל מה שקורה, הוא רוצה הכל. מה זה מה שקורה? הוא רוצה, הוא רוצה. מה זה מה שקורה? לא אכפת לי מה הוא רוצה. מה זה הכל הזה? הכל זה הוא? כן, זה הוא הכל. אז הוא לא יכול לרצות. כשאתה עומד פה, אתה אומר, אני רוצה את הכל? אתה עומד פה, מה קשור רוצה את הכל? זה אתה, מי רוצה? זה עצמך. איפה רוצה? איפה יש דינמיקה? איפה יש שינוי? כל מה שאמרתי, בגלל שאתה מתחיל להגדיר הבורא, אם אתה מגדיר אותו כבורא, ואת זה כהכל, אתה מגדיר כרוצה ולא רוצה, כל הגדרות האלה זה עדיין נפרדות. כל הגדרה זה נפרדות. כי יש שניים בעצם. כן, יש עשר שניים, אני מבין שאני הגבלתי את עצמי. הוא מנסה לתאר משהו. השאלה איך אתה תחליט. אני מבינה אותו, אני לא יודעת.